אלה התמונות מאירוע האבנים שהביא למותה של הפלסטינית עיישה רבי. זה קרה אמש קצת אחרי חצות, כאשר עיישה ובעלה יעקוב חזרו מביקור משפחתי בחברון לביתם שבכפר בידיה בשומרון. יעקוב נהג ברכב, עיישה ישבה לצידו, לפתע, באמצע הדרך, על הכביש שמוביל לאזור צומת הפוח, הושלכו לעברה באבנים. לפי 3 או 4, בקודם שחדדום בן. ضربوا علي طبعا مستوى 2 200% مستوى 2 لانه في المنطقه هذيك يعني اختل بس في هناك كربونات المستوطنين لانه هم واقفين بين الشجر انا اوطى منهم 7 متر 8 متر على في الشارع هم اعلى مني يعني على جبل على تل على هار אבן חדרה לשמשה הקדמית של הרכב, עיישה נפגעה קשה מאוד בראשה, היא פונתה לבית החולים רפידיה בשכם, שם נקבע מותה. כסר זוג'אג' הסיירה, וג'אג' אל-חג'ר עין בנה, עין ורח חלב בנה. יעקוב נפצע קלות, שתי הבנות שישבו במושב האחורי לא נפגעו. אני בדע את ג'מיע, אני נדבות נפסו מושיק בצריק הזה, כל יום בקולטון נווחד ותנין. אז המסדותים עיישים, לא קרנון בחקום הום ולא אישי. يعني عايشين دولة لحالهم عاملين قانون لحالهم يعني لا في دولة تحكمهم ولا في إنسان يحكمهم بضربوا الجيش بحميهم وهذا غلط יעקוב משוכנע שמתנחלים הם שזרקו את האבן, אבל בשלב זה אין אימות ראייתי לגרסתו וכל כיווני החקירה נבדקים. מקרה חמור ביותר, קל לשער את התגובות שהיינו שומעים לו חלילה הנרצחת הייתה ישראלית. מראש הממשלה עד אחרון אזובי הימין היינו שומעים תגובות נלמות. אני חושב שצריך לחקור את המקרה הזה ולהעמיד לדין את המבצעים. בכפר בידיה נערכה היום הלווייתה של עיישה. אין עוצר ואין חיפושים מדלת לדלת כמו שקורה כאשר יהודים נפגעים מידועי אבנים. עם מוזלת יד שכזו, זורקי האבנים יודעים שיש להם גיבוי מלמעלה. אז מה הפלא שהתופעה הזאת מתרחשת? צו איסור פרסום הוטל על פרטי החקירה ובמשפחתה של עיישה אבו רבי, מתייחסים לאירוע הזה כפיגוע טרור.